What you see here tonight is an expression of the group of people who supported one candidate. We're saying, actually, we'd like the city to remain for everybody. And a concern that we have that with the mayor, who potentially will continue in his job, doesn't really believe the same way that the city should be for everybody. And that's what you see here, is people very passionate about Beth Shemesh, the city that they live in, and they want it to continue to be a great city. זה מאוד נכון לחלק את העיר, מכיוון שדו-קיום לא יכול להתרחש פה. אנחנו יכולים לחיות איתם, הם לא יכולים לחיות איתנו. ידע לכבד את כל תושבי בית שמש, שאנחנו דורשים כבוד מהם, אבל אנחנו נכבד את כולם, נכבד את כל התושבים, גם החרדים. שמש היא העיר החזקה ביותר. לא, השאלה היא... הציבור החילוני יודע טוב, טוב, טוב מה שבשמש רוצה, ומה שהציבור הדתי-לאומי והחילונים, כולם רוצים שהציבור החרדי יהיה בבית שמש, בלי ציבור חרדי הם בבית שמש. זה לא מה שאני בית שמש היא העיר החרדי הגדולה ביותר בקרוב. אומרים שמשיח יבוא מבית שמש.